אני רוצה לחזור כמה שורות אחורה, מאחר וזה קצת קשור לחג הפסח הקרב ובא, אז אני אקרא את האות למד ג' וכאשר הוא משיג לעבודה במעלה הזאת, אז הוא נקרא איש האלוקים, והוא כמו מלאך שהוא כאילו ואין לו גוף. והעניין, השבתת השאור והחמץ בפסח הראשון כשיצאו בישראל ממצרים, שציווה אותם שלא יישאר ברשותם כלל. רמז ליצר הרע שלא יישאר בהם כל העיקר, עד שיהיו כולם כמלאכים במעלתם, שאין להם כי מייצר טוב. וכן היו בקבלת התורה במעלת נביאים הגדולים, כמו שאמרו חז"ל, ראתה שפחה על הימה של רוי שייך ויחזקאל. ויותר בשעת מתן תורה, זו השעה הגדולה ביותר. ונדב ואביהו ושגדולים זקנים, על שנתכוונו ליהנות מזיו השכינה, נענשו שנאמר, וחזרו את האלוקים ואכלו וישתו. מה שכתוב על הצילה בני ישראל לשלח את ידו, משמע שהיו רואים לשליחת יד. למדנו שרואים לשלחת יד, אלא שהריחו להם שלא לערבב שמחה. נשארו ישראל חקוקים עדי שמות קדושים משמותיו של הקדוש ברוך הוא, שאולי המלאך שבולשל ולא שולט בהם. והם רואים להיות חיים וקיימים כמו מלאכים, כאשר חתנו מעשה הרגע בסיבת ערב רב, הפסידו העדי ההוא, עדי זה אותו כתר שקיבלו, שנאמר, כעניין של מה ואתה עורר את ידיך מעליך, לכן עשו כעניין של מה והתנצלו בני ישראל את ידיה מעליהם, וקיבלו מוות עד שנתכפר בהם. כי ראו את השוט כוחם וידעו שלא יהיו רואים לעלות במעלת המלאכים, כעניין שנאמר, אני אמרתי אלוהים אתם, שניסיתי אתכם, במעלת המלאכים להיות חיים וקיימים כמותם, אכן כאדם כמותון, כלומר אחרי שלא יכולתם לעמוד במעלה היא, כאדם כמותון כמו האדם הראשון תמותון. שהיה יודע בחוכמה ובתבונה ובדעת עד שקרא שמות לחיות ולעופות ולבהמות ולבני אדם, כל אחד ואחד לשמוע ראוי לו כפי עניינו. היה משתעשע בגן עדן, מלאכים משמשים אותו. כשחטא בסיבת האישה ולא יכול לעמוד במעלה היא, נגזר עליו משפט מוות לא לזרעו לדורותיו. כן, האדם השלם לא יתפתה בהם לשום תאווה ולא יחוש לשום הנאות בעולם. ואז ידמה למלאך השם צבאות. מצינו במלאכים שיש להם עדי שמות הקדושים, משמותיו של הקדוש ברוך הוא חקוקים עליהם, שנאמר, אדוני בם, סיני בקודש. מה זה השם בם? בם, שניים שמות. אמר, בשפיית השם בם על ליבם. ולישראל לא נקראים כלי זין, שבאותם מלאם לא היו ערים מאומות העולם, ולא ממלאך המוות, חלק מהם מתרגם בדיחת תיקון רינח. זאת אומרת כך, רבותיי. אומר הרב, תדע לך, אדם יכול להיות מדרגת איש האלוקים. מה זה העניין של איש האלוהים? תפילה למשה איש האלוהים. מה זה? זה איש שהוא בדרגת אלוקים, בדרגת מלאך. איך? מה ההבדל בין אדם לבין מלאך? מלאך אין לו רצונות, לאדם יש רצונות. יש למלאך רצון? יש בחינת תאווה אצל מלאכים. הרי זו הייתה טענתו של משה רבנו למלאכי השרת. אתם רוצים את התורה? קינה וסינה יש ביניכם, תחרות יש ביניכם, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף. מצרים ירדתם, מה השתעבדתם לפרעה, מה אחרי שהם יקרא שמצליח לנצח. מה אתם שייכים בכל התורה הזאת? לכן, משה רבנו בסיבת זה, בסיבות האלה הצליח כביכול לקחת את התורה משם. וזה מלאך. אז האדם, יש לו רצונות, יש לו חשכים, יש לו תאוות, הוא צריך להתגבר עליהם. מי יותר גדול? האדם שביטל, היו לו רצונות וביטל אותם, הגיע לדרגת מלאך או מלאך שנולד מלאך? בוודאי שהאדם. מלאך לא עבד בשביל זה, הוא נולד מלאך, הוא כמו רובוט, אין לו בחירה להיות רע. הוא יכול גם אם רוצה. אתה בן אדם יכולת להיות רע, ובחרת בטוב, נלחמת ועד שקנית את זה, וואו, זה מעלה גדולה ויתרה. אומר הרב, תדע לך זה כמו, לא סתם הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל את סתם מצרים, העניין החמץ. אין משהו אחר להתעסק איתו. העניין החמץ יצאו ממצרים זה כדי להראות להם, באמת, תדעו לכם. אתם מתקרבים להר סיני? תדעו לכם דבר אחד. וזה אחד הדברים, הבומבות. תדעו לכם דבר אחד. כשעם ישראל יצאו ממצרים, זה היה משהו לא אנושי. זה לא משהו שיחזור ויקרה יותר לעולם. זה קרה פעם אחת בעולם וזהו. מה היה? הם לא נתנו עבודה בכלל. כי מדומה שזה רבי לוי יצחק מברדיץ שוב, שאני טועה. אחד מהגדולי החסידות אמר, כתוב שכשעבר השם בארץ מצרים בלילה ההוא, נכון? אז כתוב שהשם פסח על הפתח. איזה פתח השם פסח? על הפתח שהיה בו, ששמו דם על המשקוף. ולא יבוא המשחית אל בתיכם לנגוד. נכון? פסח על הפתח. אומר אותו אדמו"ר, תדע, שבדרך כלל בן אדם לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא טוב,
תחזיר אותי בתשובה. תחזיר אותך בתשובה. כל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. תעשה את שלך. מה מבקשים? פתחו לי פתח כפתחו של מחט. תעשה חור קטן. אפילו קטן, גודל של מחט. אבל שיהיה פולש, מחט. מחט, אם יהיה חור ולא בעבר, אפשר להכניס חוט. שיהיה פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של עולם. אני אפתח פתח שגמלים וקרוניות עוברים בו. אוקיי. אז מה צריך? קודם יתארו את הדלתתא, קודם כל האדם יעשה, אחרי זה יתארו את הדלילה. אתה תעשה, אחרי זה השם עושה. הוגן או לא הוגן, אוקיי? תראה לי שאתה רוצה. ביציאת מצרים אומר הרבה, פסח השם על הפתח, הוא פסח הפתח, אפילו פתח לא עשו. לא היה פתח, הוא עשה את הכל, בני האדם לא עשו כלום. זאת אומרת רבותיי שביציאת מצרים היה שם מהלך שונה מתמיד. מה? האדם מצד עצמו לא עשה כלום, ותראו, כל יום שעבר, הם יצאו מצער אחד, שער אחד של תומה לשער אחד של קדושה. אתם יודעים מה זה לצאת ממתת שערי תומה? אני לא יודע אם 2,000 שנה הספיק לאדם רק לצאת מהממתת, אני לא מדבר עוד לקנות שערי קדושה. והם כל יום היו יוצאים משער אחד של תומה, יוצאים משער אחד של קדושה בחינם. זה מה שנקרא ממדבר מתנה. קיבלו את התורה במתנה. שום עבודה מיוחדת לא הייתה להם. עבודה היחידה שהייתה להם זה היה דבר אחד. דם פסח ודם מילה, ואומר לך בדמי חי ואומר לך בדמי חי, זהו. אין דברים כאלה, ודברים כאלה גם לא יחזרו יותר. אבל שימו לב מה הקדוש מבקש מהם. תדעו לכם, בחטא העגל נאמר, שרו מהר מן הדרך, אשר ציוויתי מסבו להם עגל מסכה. גם ביארו, מה זה שרו מהר מן הדרך? אתה יודע למה שרו? כי מהר מן הדרך. היה להם דרך מדי מהירה. הם לא קנו את זה כעניין בנפש. זה היה מתנה יותר מדי. ודברים שבאים בקלות, גם הולכים בקלות. שזה מהר, מהר, מהר עשו רגל ונפלו. מה הקדוש ברוך הוא בצאת ישראל ואומר, תראו, נכון. מקבלים את זה כל מבחינה. אבל תדעו לכם, אך ביום הראשון תשביטו שעור מבתיכם. הלו, למה התורה כל כך התעקשה על זה? בסדר, אל תאכל חמץ, תאכל מצה. מה, צריך להשביט, לשרוף, מה? מה העניין? זה כמו שנשאל, למה השם ציווה את עם ישראל? זה אותו עניין, אותו משקל. למה השם ציווה את עם ישראל לעשות קורבן פסח? מה היסוד של קורבן פסח? מה היו שמים קורבן פסח? כבש או גדי, שתיהם כשרים. מה זה הכבש? זה אלוהי מצרים. ועם ישראל מה היו? בעצמם, כמו המצרים. הללו עובדי עבודה זרה. נכון, כתוב שמה, אמר להם חומה. ממינם שמה חומה, בחבלי ובחימה כתיב. כעס. למה אין לו עוברים ואין לו עוברים? עלה לו עובדה עבודה זרה, אבל לא עובדה עבודה זרה. מה אומר הפסוק על קרבן פסח? משחו, קחו לכם צון איש, צון לבית אבות, צא לבית. מה זה משחו, קחו? רש"י אומר, משחו ידיכם עבודה זרה. אתם בעצמכם עובדים? תמנעו מלעבוד עבודה זרה. תלכו ותזבחו את אותו אלוהים שאתם החשבתם אותו לאלוהים. כשאדם עושה מעשה בידיים, שורף אותו, זה... אתם יודעים, כשהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל שהגיעו לארץ ישראל, מה הוא ציווה אותם? הוא ציווה אותם לעקור את כל אילני האשרה שהם ימצאו בארץ ישראל, היו פה לפגועים לפנינו. אשריהם תכרותון, ופסילי לאלוהיהם תגדעון, תשרפון באש. למה? הגמרא אומרת, שאני עבודה זרה שצריך לשרש אחריה. מה זה לשרש? לעקור אותה מן השורש. אומרת הגמרא, עוד, דע לך. שכתוב בפסוק, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא. מה זה איבדתם את שמם? לעקור אותם מן השורש. מה זה עוד איבדתם את שמם? תראו, תראו עד איכן הדברים נוגעים, תראו לאיזה דקויות. שאדם לא שם עליהם לב. התורה אומרת, עצמה, אם אתה לא תעקור את זה עד הסוף, ראיתם פעם מי שקצת מכיר גינות, ועבד קצת בגינה, אה יעקב? קצת עבד בגינה, כמו שאני הייתי עובד גנן, אז הוא יודע... שאחד הדברים הכי מעצבנים שיש בגינות זה היבלית. היבלית זה טפיל. גודל דשא, גדלים עצים, הוא בא עם השורשים שלו יושב, וחונק את הצמח, ויוקח לו את היניקה שלו, הוא יונק במקומו, הוא לוקח לו את מהאדמה, את כל הסגולות שיש בתוך האדמה, את המים ואת הברזל, כל מה שצריך. אז מה צריך לעשות? יש אנשים, אומרים, הנה הרגתי אותו. חתכת אותו? הצחקת אותו, הוא גודל מחר פי שניים. כל צמח שגוזמים אותו, גדל יותר. הרי מי שלא יודע, בהלכות שבת,
מי שגוזם בשבת עץ חייב משום זורע. זה הפוך, לא, כבוד הרב, מה אתה אומר? אני חותך, אתה אומר לי זורע? כן. כי כשאתה זומר, אתה גורם לאילן לצמוח יותר. מי שיודע, שעובד בגינון יודע, שגוזמים את העץ, הוא גדל. אני הכרתי מישהו, דוד שלי, היה לו עץ מנגו, אבל העץ מת, לא הביא פירות. נתן לו גיזום שנה הבאה, פוצץ פירות. הגיזום נותן חיות. אז זה שגזמת אותו, זה לא... איך אמר האדמור מקוץ? כשאנשים שוברים מידות. הוא אומר, אתה שובר את המידות, במקום מידה אחת נהיה לך שניים. היה לו קינה אחת, הוא שמר אותה, נהיה לו שניים. הוא אומר, מידות עוקרים, מידות לא שוברים. תשבור מידות, אל תשבור מידות, תעקור מידות. מה התורה אומרת? ואיבדתם את שמה מן המקום ההוא. צריך לעקור אותו מן השורש, לשרש אחריה. אומרת הגמרא, זה לא מספיק. ואיבדתם את שמם, ההוא לכנות לשם. מה זה לכנות לשם? היו קוראים לבית לעבודה הזאת בית גליה. אני אנגולה, תקרא לה בית חריה. אתה יודע מה זה בית חריה? איפה שעושים את השירותים. זה, קראו שם בשביל לעשות שם צורה. לבזות את העבודה הזרה. היו קוראים לה עין קול, תקרא לה עין קוץ. מה זה כל זה? למה? מה זה נותן? כי תדע לך, תראו עד איכן עבודה זרה מגיעה, ועד איכן הדמיון של האדם יכול לקחת אותו. עצם העובדה שאתה, אפילו שאתה הרגת אותה והוצאת אותה והכרת אותה, אתה עדיין קורא לה בשם נכבד, זה יתפוס אצלך מקום בבטן. אתה תחזור לשם. אתה צריך להגיע למצב שהכרת אותה בשורש, גם במציאות וגם פה. לעקור במציאות זה לא מספיק. לקחת את העבודה הזרה של מצרים, משכת את ידיך מהעבודה הזרה, משכו. מה צריך בהמשך? קחו לכם, תיקח את עצמך הצידה. לא מספיק. את עצמך תזיז ממנה. זה ששרה, זה שאתה אמרת, משכת את היד שלך, תיקח, איך אני לוקח את עצמי ממנה? שרוף אותה, תעשה אותה קורבן, תאכל אותה. כן, זה עניין רבותיי של הכירת עבודה זרה. ושזה הקדוש ברוך הוא יציבה עלינו להשבית שאור. איזה מין דבר זה שהרבה אנשים אומרים, תגיד לי מה, אתה רציני? כל השנה אתה אוכל לחם, אתה הולך שורף אותו? מה זה? הלחם, השיעור, מסמל את העניין של ההתפחה. לחם, חמץ, זה שקר. למה זה שקר? כל העבירה הרי היא שקר. הרי יצרה מדמיין לאדם, נותן לו דמיונות. בכוח זה הוא מנצח את האדם. כל הרחוב בנוי על דמיון. תדעו לכם רבותיי, כל התאוות בעולם בנויים על דמיון. בין האמת לבין הדמיון, שאדם מדמיין את העבירה, זה מרחק יותר מהשמיים לארץ. לפני העבירה, וואו, אחרי זה, זהו, זהו. מה? זה הכל? מה יצר המבטיח לו? פעם הבאה יותר טוב. פעם הבאה, אותו זבל. פעם הבאה, זאת אומרת, אתה מבטיח לעצמו שיהיה יותר טוב. אבל הפעם זה לא יותר טוב. אז זה, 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 זה אחד הדברים הנוראים שיש אצלנו, שזה הולך וגורר והולך וגורר והולך, זה עבודה של היצר הרע, להראות לך את הדברים כאילו וואו, מה? האמת? אין שם שום דבר. אין שם שום דבר. וזה כל היסוד של יצר הרע, זה ההתפחה. חמץ ומצא, זה אותו אותיות בדיוק. חטא, מם. צדיק, מם צדיק יש לשתיהם, משטרה צבאית נמצאת בשניהם. מה ההבדל? זה חטא, זה ה. מה ההבדל מחטא לה, אתם יודעים? קו קטן, קו קטן, נכון? קו קטן, אתה עושה ככה, נהיה חטא. מה ההבדל? רווח קטן. מה ההבדל בין חמץ למצה, אתם יודעים? לא הרבה. אתם יודעים כמה? חוט השערה, 18 דקות, מצה. 18 דקות ועוד שנייה, חמץ. הם נראים אותו דבר. רואה מצא, חורים, נראה על הכפר. חמץ גמור, עבר עליו 18 דקות, ועוד שנייה אחת הוא פסול. חי רגעים נגמר, שומרתם את המצאות, צריך לעשות להם שימור, שנגיעו לידי החמצה. מה זה החמצה? שקר. מה זה החמצה? כי כל שעור וכל דבש, חול זה אפילו כלשהו, אפילו קצת. לא תכתיבו ממנו, יש אל אדוני. מה זה השיעור? מצפיח, שמרים. בצק כזה קטן, הוא עושה אותו ככה. תגידו לי, כאילו בצק שתפח וכאילו בצק שלא תפח. מי יותר? שתיהם אותו דבר, שחוק שימור החומר, שתיהם קילו. רק מה זה? נפוח. ובאמת?
מהיסוד שלו, זה וזה, אותו דבר. רק הוא לא מתגאה, לא מתגאה, זה מחמיץ. זה עליו ותפח למעלה. שאור ודבש, גם הדבש דרכו להטביח, שניהם כשכולם מחשיבים לו, עושה להכניס אותם בכלל, לא תכתיבו ממנו אישי נושא. אין. למה? כל שאור. אפילו כלשהו של גאווה של שאור. זאת אומרת, רבותיי, העניין של חמץ זה משהו שגורם לאדם ל... הלו, תוריד את כל האוויר ותסתכל על דבר במהות שלו. אתם יודעים, אנשים חושבים, אני אקנה את זה, ואני... הוא יצא רק כמה מדומיין אותך. אני אקנה את זה, ויהיה לי את זה, ואני אהיה מאושר, ואם אני אקנה את זה בכלל, אני עוד יותר חושב, ואת זה בכלל, וזה וואו, וזה... ראיתי הרב אליעזר בן דוד עליו השלום, היה אחד התלמידי החכמים הגדולים ודרשן עצום. היה בעל חסד, איש, אין דברים כאלה. הוא היה כל שנה מסיים את כל השעס, והוא היה גר באלעד, בשנה ועשותיו האחרונות, שזה גר בן אברק, הוא בנה את הוא, ייסד את אור החיים. היה עשה הרבה דברים גדולים, אין דברים כאלה. השיחות שלו זה משהו פלא. איש ישר מאוד, מאוד ישר, הישרות שלו והאמת שלו זה משהו מבין. אז הוא אמר, כי תקנה עבד עברי. נכון? אז הוא אמר, בוא אני אלמד לך את המילה, איך קוראים אותה? כי תקנה עבד. איך שקנית משהו, נהיית עבד. קנית משהו חדש, נהיית עבד. כל קנייה שאדם קונה אומר בעולם הזה, זה הופך אותך להיות עבד. עבד של אותו מוצר, עבד של אותו בית, עבד של אותו רכוש, לא משנה. אמר, הרבה נכסים, הרבה דאגה, אז נהיית עבד. כמה שיש לך יותר, אתה יותר עבד. זאת אומרת, באמת, היצר יכול להביא לאדם דמיונות, הרי הדמיון הוא כמו נחל שוטף. הוא יכול לקחת אותך למרחקים, שאתה בשביל זה חזל אמרו, אירועי אווירה קשים מהאווירה. כי האווירה עצמה, אחרי שהיא נעשתה גמר, הבן אדם רואה שזה כלום. אבל בדמיון, עוד שהוא מרחב על כנפי הדמיון, הוא לאן הוא מגיע. איזה מרחקים שבינם לבין המציאות אפילו קשר לא, אין, לא נמצא. אין. לכן רבותיי, זה צריכים לדעת. שהדבר הראשון שהשם אמר לנו, יצאתנו מצרים, תשביתו שאור. תעקרו את השאור. תדעו לכם, אם אתם תלכו עם מה שאני עושה איתכם עכשיו, אני אתן לכם עכשיו, הוא עלייה, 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 יורדים משערי תאומה, עולים משערי קדושה. תדעו לכם, אם אתם לא תעבדו על עצמכם לעקור את זה מקרי, אני נתתי לכם את זה מתנה, אבל אם אתם לא תעבדו על עצמכם לעקר את זה מקרי בכם, לשרש אחרי הצריך עבודה זרה, אתם טיפלו. הם יפלו, ככה היה. עם ישראל נפל בחטא העגל. שרו! למה? בגלל מהר מן הדרך, הדרך הייתה מהירה. לא היה להם עבודה, הם לא השקיעו, הם קיבלו את זה במתנה. בשביל זה גם תראו שכתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל שם ביציאת מצרים, אומר להם, איך זה מתחיל הפסוק? אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי עמכם, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ועתיים שמעתי שמעו בקולי, מה זה? אז בפעם מרן הרב עובדיה עליו שלום, אומר, השם אמר לעם ישראל, אתם יודעים מה עשיתי לכם? אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי לכם, נכון? תראו איזה מדרגה הגעתם. רואים בשמיים, אנשים שלפני 50 יום היו עבדים במצרים, עובדים עבודה זרה, מגיעים למדרגה שאי אפשר לתאר בכלל, שום דור לא יגיע אליה. ראתה שפחה עליהם של ראש כחזקל בן בוזי במראות הנבואה אחרי עבודה מאומצת. אתם יודעים, שאל הסבא מכלם, עליו השלום, שאל, רגע, אז מה ההבדל בין יחזקל בן בוזי לבין שפחה על הים? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, הוא היה חזקל בן בוזי, נשאר כזה חזקל בן בוזי. היא אחרי המראות האלה נשארה שפחה. לא השתנה בכלום. ולא השקיע בשביל זה, זה לא שינה בשום דבר. כך הוא אומר. אז צריכים לדעת, באמת, אדם שלא עבד על משהו, הוא לא קנה אותו, זה לא קניין שלו, זה לא חלק ממנו. זה לא חלק מהמציאות שלו. בא אומר, שכו תראו, אתם ראיתם כמי השמיים דבר, ועשה אתכם בקפה נשרים, הבאתי אתכם כמו נשר, באוויר, תוך שנייה הגעתם למדרגות גבוהות. אבל תדעו לכם, ואתה, מרגע זה, זה ילך רק אם שמעת שמוע בקולי. עכשיו העבודה מתחילה. זאת אומרת, תדע לך, אם אנחנו לא נבין שיצרה צריך לעקור מן השורש, לשרש אחריה, תדע לך שורש אחד קטן, אתה בבעיה, יוצאת עוד יבלית. אמר האדמור מקוצק, אנשים הולכים ועובדים על מה? שוברים מדי, מקום אחת נהיית להם שתיים. תעקור אותה. אומר, אנשים הולכים לעץ, חותכים את הענפים שלו. תחתוך עד מחר, מחר יגדלו ענפים חדשים. תוציא אותו מהשורש, הוא איננו. ואת אם אנחנו נבין את המהות של העבודה של האדם בעולם הזה, זה אדם צריך להגיע למצב שהוא לא רק התרחק מהרע, אלא הוא מבאר את הרע, הוא שונא את הרע. אוהבי אדוני, שנאו רע. ועל ידי זה מה יקרה? שומר נפשות חסידיו בנדר שהם יצילם. אם אדם ישנא את הרע,
אין לו סיכוי להגיע לרע חזרה עוד הפעם. מי שחזר בתשובה, תדעו לכם, הגמרא אומרת, דבר מפחיד, שמי שבעל תשובה, מאוד קל לו לחזור חזרה אחורה. ואיך הגמרא מבטא את זה? זרוק חוטרה האווירה העיקרי קאי. קח מקל, זרוק למעלה. אני מקווה שלא עשית את זה מעל הראש שלך, אתה עוד מעט מקבל את זה בתוך הראש. מה זה? מה, זרקתי אותו. אך שירי, הוא חוזר למקומו. כל אדם איפה שהיה, שואף לחזור לאותו נקודה. זה טבע האדם. הוא פתאום מתגעגע לעברו. לא תעקור את זה ממך, זה יישאר אצלך. תעקור, זה פשוט לא קיים, זה איננו. אתם יודעים שיש שן, יש שן שהגיע לריקבון. אז מנסים להציל אותה, אוקיי, וואי, הצליחו, שמו אנטיביוטיקה, היה לעשות סתימה, ברוך השם, הצלה. רווח, והצלה יעמוד לעודים במקום אחר. יש שן, טיפול שורש. יש שן עם שתי תעלות, שלוש תעלות, יש תעלה אחת, וגם המחיר תלוי בזה. אז מוצאים את העצב מהתעלות, סוגרים תראות. יש שן ידידים, לא תעקור אותך, היא תעקור אותך. אין מה לעשות. צריך להוציא. לא תוציא, אתה תסבול. אתם יודעים, פעם היה איזה רוסי אחד. אמר, אתה יודע, לנו יש כללות אכזריות. אמר לו, מה? אמר, אחד מקלל אותך, אינשאללה, ייפול לך כל השיניים, ושיהיה לך שן אחד בשביל כאבי שיניים. איזה שישאר לו. שן אחד בשביל כאבי שיניים שיהיה לו. אתם מבינים מה זה? כאבי שיניים זה משהו בר מינן, זה כאב שאי אפשר לטפס על קירות, אין לך מה לעשות. אז זה צריכים לדעת, כשאני משרש אחרי הדבר ואני עוקר אותו מעיקרו, אז הוא איננו. שם תראו שהתורה אומרת, בפרשת האזינו, שם התורה אומרת ככה, אני לא מספיק שאני עוזב את הרע, אני צריך לסנוע אותו. ברגע שאני אסנע אותו, אז אין סיכוי שאני אחזור אליו. משהו שאדם שונא, הוא לא יחזור אליו. אם האדם עדיין בסתר ליבו אוהב איזה דבר, לצורך דוגמה, האדם היום חזר בתשובה, והוא בסדר. אבל עדיין בסתר ליבו הוא עדיין חושב, וואי, איזה משחקי כדורגל, איי, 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 זוכר את הימים. מי יתנני ירחי קדם, כמו איוב אומר. הלוואי שהייתי יכול לקחת איזה משחק, ככה רק להתרענן, אתה יודע. תדע לך, אם אתה לא תסנא את זה, אתה תחזור לזה. זרוק חוטרה אווירה יקרה קאי. שמע, אם אתה לא תעקור מקרבך את הדברים הללו, הם ירדפו אותך כל החיים שלך. ופתאום יום אחד זה יפגוש אותך, וזה לא יהיה נעים בכלל. והנפילה תהיה כואבת, ואחר כך לחזור, איי, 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 שהשם רק יעזור, שנה הוא פירש קשה מכולם. מי שכבר היה בפנים ונפל עוד פעם, קשה מאוד לחזור. לא בלתי אפשרי, חלילה, אבל קשה מאוד, עבודה הרבה יותר קשה. וזה אומר בפרשת האזינו, אומר להם משה רבנו, איך כתוב בפסוק? ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. לא, אני לא חיפשתי את זה, חיפשתי התחלת הפסוק. כי אתם ידעתם, יפה, את אשר עברנו בקרב הגויים, אשר עברתם. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. אמר הרב שבדרון, אני לא שוכר בשם אחד הגדולים, עליו השלום. הוא אמר, עם ישראל, אומר להם, משה רבנו, תראו, ותראו את שיקוציהם ותגילו להם. בהתחלה שאתה רואה את העבודה זרה, אתה אומר, שיקוציהם וגילו להם. פחבלה לצלן. אחרי זה, שיקוציהם וגילו להם, אחרי זה זה נהיה, עץ ואבן. זה כבר לא שיקוציהם כזה, זה לא כזה מגיל. ואחרי זה, כסף וזהב אשר עמהם. וואו, אני רוצה. שמת לב איזה מהירות? טק, טק, טק. אם לא תגיע למצב שזה יישאר אצלך בגדר שיקוצים וגילולים, ואתה תשאיר את זה שיקוצים וגילולים, תדע לך, זה לאט לאט הולך והופך ל... איזה חומרה, זה מותר, זה מצווה. זה אפילו מצווה נהיה כבר, אתם מבינים? זה מצווה אפילו. איך הגעת לזה? ככה זה. יצר רע כבר יעפור לך, זה אפילו למצווה. אז צריכים לדעת שהשבטת השעור, השבטת החמץ, זה לא סתם. רמז יש פה, הגמרא אומרת שרבה היה מתפלל, כמו זמן היא רבה, הגמרא מביאה שם מסכת ברכות כמה חכמים שמתפללים, אמר ריבונו של עולם גלוי וידוע לפניך שרצוני לעשות רצונך אלא שהשעור שבעיסה הוא מעכב. מי זה שעור שבעיסה? זה יצר הרע שמחמיץ את ליבו של האדם. זאת אומרת, ביצר הרע אין הנחות, אם אתה לא מועך אותו עד הסוף,
ידע לך, הוא יקום וירסק אותך. זה או אתה או הוא. כשאתה תבין שזו אני או הוא, אז אתה תבין שצריך פה חיסול. ברגע שאתה משאיר אותו, תדע לך שהוא לא ייתן לך לחיות. הוא ירדוף אותך עד חורמה. וזה מרכז העבודה, רבותיי, של, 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 של משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לבית אבות. תדע לך, זה שמשכת את ידיכם מעבודה זרה זה עדיין לא מספיק. וקחו לכם, קח את עצמך הצידה. קח אותו, תקריב אותו. תיקח, אתה צריך לקחת את הדבר הזה שהיה מזיק לך, שהיית שעובד לו, ולמעוך אותו מתחת הידיים שלך. רק אז אתה תצליח לנצח במלחמה. תדעו לכם רבותיי, אני אומר עוד פעם, מי שלא יהיה לו בגדר סנאורה, עוד קשה שהוא לא ייפול שם עוד פעם. מאוד קשה. אני תמיד אומר שאנשים, כשאני מדבר על זה תמיד אני נזכר בזה, שאנשים שאומרים, אני אוהב כדורגל. אני לא מצליח להבין איך אפשר לאהוב כדורגל אם אתה, אם אתה אוהב את השם. אוהבי השם. אם אתה אוהב את השם, איך אתה יכול לאהוב את הרע? הרי השם שונא את הרע. ואם אתה אוהב את מה שהשם שונא, אז אתה לא אוהב השם. איך אנחנו אומרים בוידוי ביום הכיפורים שרבנו נשים? את אשר אהבת, שנאתי. את אשר שנאת, אהבתי. זה תכלית הריחוק בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. אתה יכול לאהוב מה שהשם שונא. אני תמיד שואל את עצמי, בנו שם, איך אדם יכול להגיד אני אוהב כדורגל, שהוא יודע שהכדורגל מביא לעולם שנאה בין אחים, שנאה בר מינן מפחיד, מביא לעולם חילולי שבת המוניים ברמות שאין דברים כאלה. איך אתה יכול לאהוב דבר שמצייר את הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה? איך? את זה אני עומד ושואל. האם למישהו יש תשובה לזה? אני לא מאמין שיש מישהו תשובה לזה בעולם, ואני לא מאמין שגם תהיה לו. לא יכולה להיות תשובה לדבר כזה. איך אפשר לאהוב דבר שאתה יודע שהשם שונא אותו? שהשם בצער ממנו, שהדבר הזה מחריב את העולם, שבגללו לא נבנה בית המקדש בגלל שנאת חינם. כל הדברים הללו נוראים ואיומים, יורדים חדרי בית, וכמה אנשים שרוצים לשמור שבת, תדעו לכם, רוצים לשמור שבת, אחד השיקולים שלנו לשמור שבת זה, האחד ילך לכדורגל. רק בגלל זה הוא מבטר. רק בגלל זה הוא מבטר. אתם לא מבינים, אתם לא יודעים כמה כאלה. הוא לא אומר, תשמע, אני אשמור שבת, אבל הכדורגל ניסה. הוא מרגיש שהוא עושה צחוק מעצמו. אז אני לא שומר שבת. מה? מה הקרבת על מה, ריבונו של עולם? אנשים שבועדים בכדור? את זה החלפת במי? מה עשית לעצמך? איך יכול להיות שבגדת באלוף נאוריך בבורא יתברך בזה שמחיה אותך ורגע רגע שעה שעה ועושה איתך חסדים לאין סוף ואין קץ? אתה עכשיו זה השיקול שלך לראות אנשים רצים אחרי כדור? אני לא בא לדון אותם, הניסיון שלהם הוא ניסיון, בסדר, אני מבין אותם. אני מבין אותך מצוין, אח שלי, אבל תדע דבר אחד. חייבים לעבוד על הדברים האלה ולעקור אותם לאט לאט, קצת, קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד שזה דבר שיעלה ממך לגמרי. אתם יודעים מה, אני באמת, זה משמיים, זה ככה לא דבר שיהיה בתכנון, אבל אם כבר אנחנו פה ומאור נמצא פה היום, אז אני אספר לכם עליו. כשמאור נכנס לישיבה בזמנו, הוא הגיע לפה חילוני. הוא נכנס לישיבה. אז הוא היה יושב ולומד. עוד היה עם המכנסיים האחורים, בגרביים, במכנסיים, בנעליים. כן, הוא היה יושב פה והיה לומד. אני אף פעם לא מדבר, בחיים לא דיברתי עם בחורים על בגדים. בחיים, לא אנשים שבאו לשיעורים, לבד הם יורידו. אין מה לדבר על זה. ואתה רואה לאט לאט איך הם מעצמם. אז אם אחד הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אתה יודע שאני חולה כדורגל, אני לא יכול, אני בישיבה ואני חייב לנסוע כל שבוע למשחק. אמרתי לו, תיסע? תיסע? כן, היה? לא, שהוא יאשר, רק שלא תחשבו שאני אמציא סיפורים. אז ניסה, הוא היה נוסע, ואני לא אומר לו כלום, אני אף פעם לא אומר כלום. תן לבן אדם, תן לו להתבשל, לעוף להתבשל במיץ, הוא יוצא הכי טעים. ניסה. אחרי כמה זמן הוא בא אליי, אחרי שהוא לומד טוב וזה, הוא אומר לי, הרב, זה נראה לך נורמלי, בן אדם כמו אני עומד בשביל הולך לכדורגל? אמרתי לו, זה אתה אמרת. אז מה אתה רוצה? מה הרב אומר, אולי אני לא אלך. אז אל תלך. טוב, אני לא הולך. אחרי זה הוא בא לומר לי, אבל אני לא יכול בלי זה. אמרתי לו, אז אתה יודע מה? במקום ללכת, תראה את המשחק בשידור ישיר, בטלוויזיונר, בטלוויזיון. טוב, היה הולך, רואה. אחרי זה הוא אמר לי, הרב, זה נראה לך הגיוני. בחור ישיבה שם מול טלוויזיה, רואה משחק. אמרתי לו, טוב, אבל מה אני אעשה? אני רוצה, לשמוע ברדיו. שימו לב. אחרי זה, הרב, גם זה לא טוב. מה עכשיו? טוב, אז אני לא אשמע בכלל. אז הוא לא ירד מזה לגמרי. אז היה שואל רק מה התוצאות במוצאי שבת, החברים שלו, מה יצא? אחרי זה ולמוות תוצאות. גם זה לא. אחרי זה הוא שכח מזה לגמרי, מהכדורגל הוא ירד. יום אחד, אני לא אשכח, זה היה בפורים. אתה זוכר את זה? פורים לפני 3 שנים.
היה לו כרטיס מנוי למשחקים, זה עולה הרבה כסף. כמה זה שווה דבר כזה? כן, זה שווה כמה, איזה 500 שקל היה עולה, משהו כזה. הוא אומר לי, הרב, יש לי את הכרטיס, אבל זה עלה לי הרבה כסף, אני יכול לקרוא את זה? אתה רוצה לשמוע את האמת? לא, אתה מכשיל מישהו אחר. אז מה אני אעשה? אוהב את השם, תקריב כסף, בכל מאודיך. הוא לקח את הכרטיס, גזר אותו. אולי מישהו יביא לו את הכרטיס הזה מהמשרד. נחק התביא מהמשרד במגירה באמצע, תראה, בתוך שקית. זכרון שכתביא במגירה שלי באמצע. כרטיס כזור לארבע, שמרתי את זה, ואף פעם עוד לא השתמשתי בזה, אני רוצה להראות לכם את זה. מה שאני רוצה לספר לכם זה שבאותו פורים, אנחנו יושבים פה, יושבים פה מאחורה, ובסעודת פורים, אתם יודעים, אוכלים, שותים. חבר שלו מתקשר אליו. נאור, זה היה לידי. נאור, כן. תגיד, אתה יכול להביא לי את הכרטיס שלך? אמרו לו, שמע, אני כבר מזמן, אני לא בכדורגל כבר. אז ההוא, מה הוא לא בכדורגל? שתית טוב, הוא אומר לו, אה? שתית, אחי, אתה בראש. אמרו, נשמה, לא ראש. תסתכלו, אתם רואים? אני אראה לכם את הפאזל הזה. זה, הקדוש ברוך הוא רוקד עם זה בשמיים. רואים את זה? תראו, אני אראה לכם. איך הוא גזר את זה לשניים? מה כתוב פה? אני אפילו לא יודע מה כתוב פה. איזה, מנוי. רגע, זה צריך משקפיים לראות את הרעל הזה. מנוי ליגות. מועדון הכדורגל מכבי תל אביב. כן, שער 22 בי, אזור 604, מספר מנוי. מזרחי, לא יודע, יש פה כל מיני שמות קודש. קיצור, מה אני אמר לכם? הוא צוחק לו בטלפון. הוא אומר לו, שמע, אני לא שטוי, אני אומר לך ברצינות. אתה בלבל את המוח, זה לא יכול להיות. מאור? מה אתה חולה כדורגל? אין בה. אמרו, שמע, חולה הייתי, נהייתי בריא, זהו. זה לא שם. בקיצור, רבותה, הוא סיפר לי את זה, ואנחנו צוחקים. הוא אומר, שמע, הם לא מאמינים. הם מסרבים להאמין שזה יכול להיות. והם צודקים. כי מי שנמצא בתוך זה לא מבין אפשר לצאת משם. אין בעולם כוח, רבותה, שיכול להשבית את השעור הזה, שזה יצר הרע, אלא רק... מה עושים עם יצר הרע? מישהו יספר לי, מה עושים עם החמץ? אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם. איך משביתים את השעור? מי יודע איך עושים ביעור חמץ? מחלוקת בגמרא, מסכת פסחים. רבי יהודה, רבי מאיר, רבנן, פורר וזורר לרוח, או זורר כל הים. רבי יהודה אומר, שורפו. למה שורפו? מאיפה למדנו את זה? אומר רבי יהודה, לומדים את זה מנותר. כמו שנותר עליו נאמר, באש תשרופו, כחמץ צריך שרפה. איזה יופי. זאת אומרת שחמץ צריך שרפה. אבל מי זה החמץ אמרנו? זה יצר הרע. איך מבטלים אותו? בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורה, תבלין. על תורה מה נאמר? הלא כל דבר יקרא אש, נאום אדוני. זאת אומרת שאיזה אש יש בעולם שיכול לשרוף את היצר הרע? אין משהו אחר. לא יימצא. פסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאתו, עליו שלום כותב. אם יש רופא בעולם שהוא הרופא הכי טוב למחלה מסוימת, והוא אומר, תשמעו רבותיי, אין תרופה אחרת חוץ מזו. אומרים, יבואו כל החכמים יגידו זו וזו וזו, הרי זה הכל שטויות. כי הרופא הטוב בעולם אמר רק זו, אז רק זו. הוא אומר, פה זה לא הרופא הכי טוב בעולם. זה שברא את האדם וברא את היצר הרע. הוא אומר, תשמע, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לא תורת תבלין. הרי אומר הרב, הרי טיפש מי שינסה תרופה אחרת. אי אפשר לרפות נוער לא עם מתנסים, ולא עם מחשבים, ולא עם כדור עף, ולא עם כדור שד. ולא עם כדורגל. כל אחד מנסה כביכול את כוחו, איך נבנה את בני הנוער שלא יהיו עבריינים. בן אדם! אין בעולם שום כוח. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת בנים. יש אש בעולם שיכולה לשרוף ולחלות לגמרי את היצר הרע, זו התורה בלבד. אם לא, רבותיי, האדם הופך להיות פרה. פרה, מאבד רסן. אין לו שום כיוון. ואני אומר לכם עוד פעם, אתם יכולים לראות היום לצערנו מה שקורה ברחובות. ואתה רואה את פניהם של הנאורים. איך הם נראים. איזה אגרסיביות. איזה הסתה לאלימות כנגד ראש הממשלה וכנגד לא יודע מי. ואיזה הסתה לאיש שירות צבאי. כל מה שהם במופי הם גינו כביכול. היום הכל יוצא החוצה. איפה כל מה שאתם יודעים? כן, פגעו בי, נגעו לי בליבה, תשמע, אי אפשר לעבור לסדר, מה, אז איפה כל החוק? זה לא חוק, זה צחוק, אין שם כלום. רבותיי, כשאין תורה רבותיי, כל סיסמאות, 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 פזרים סיסמאות, לא עולה כסף. כל עוד אין לי בעיה,
הכל בסדר. כמו הסיפור של רבי נתן אייבשיץ. בסדר, הסיפור של רבי נתן אייבשיץ. נתן אייבשיץ התווכח עם המלך. המלך אמר לו, תשמע, אפשר לאלף בעלי חיים ולעשות אותם מתורבתים כמו בני אדם. אמר לו, אדוני המלך, תשכח מזה. אי אפשר לתרבת בעלי חיים. בעל חיים יישאר בעל חיים, לא יעזור כלום. תרבית אותו, מה שאתה רוצה, תראה, מתי שיצא לו הקוף מהקופסה, אתה תראה שזה בעל חיים. אתה תקלוט שהוא בעל חיים. ויכוחים, סיפורים, המלך אמר לו, אני אוכיח לך. והמלך, אתם יודעים, למלכים יצר, יש יצר התנצחות מאוד גדול, בפרט שזה עם רבנים, כי רבנים הם חכמים גדולים. אז הוא חייב להוכיח לו. אז הוא לקח את מיטב האנשים, את מיטב המומחים שיודעים לאלף, והלפו חתול. ועשו חתול במגפיים. חתול לבוש, עם מגפיים, פפיון, והמלך עשה סעודה, והחתול, חתולים נגישים. קבב, אתה רוצה שיש לי, רוצה מורב ירושלמי, החתול בא אליך, עושה לכם, רבי לך, איזה יופי. והוא קרא לרבי נתן אייבשיץ שהגיע לפגישה הזאת. כי הוא רצה להוכיח לו, ליד כולם, שהנה חתולים שרוצים. רבי נתן אייבשיץ לקח את הקופסה של הטבק שלו, מהשמיים, מתוך הקופסה של הטבק שלו, נכנס עכבר. הוא סגר את זה, שם בכיס. הוא לא יודע שיש לו מה יש שם. הוא מגיע למלך, והמלך אומר לו, נו, ויונתן, איך המסיבה, איזה יופי. אבל אתה יודע מה הכי יפה פה? שאני ניצחתי אותך. מה ניצחת? חתולי. עוד מעט הוא יגיש לך, כבוד הרב. אתה תראה, תגיש על הכיפה. ויונתן אייבשיץ אומר, אתה רואה? אני אמרתי לך שאפשר לתרבט אותם. לא יודע, אני אמרתי לך. ויונתן אייבשיץ מוציא את הקופסה של הטבק מהכיס, פותח אותה, העכבר קפץ החוצה. איך שהעכבר קפץ? חתולים זרקו את המגשים על האנשים ורדפו אחרי העכבר. אמר לו, כבוד אדוני המלך, נכון, הצלחת לתרבט אותם עד שהגיע העכבר. כשהגיע העכבר, אתה תראה בדיוק מה זה חתול. זה לא בן אדם. רבותיי, כשהיצר הרע, שהשטות משתלטת על האדם, זה לא חוכמה לראות אותו שהוא בנוחות שלו והכל בסדר. תראה אותו ברגע לחץ, בוא נראה עכשיו איך הוא נראה. יש לו אדם נקרא בכוסו, בכיסו, בכסו. בוא נראה עכשיו איך הוא נמדד, איך הוא נראה. תראו איך העולם נראה. כל אלה שרוממות הדמוקרטיה בגרונם ורוממות המשפט והצדק. איפה הצדק? איפה המשפט? איפה הכל רקוב מן היסוד? פשוט מזעזע. אתם יודעים, אתמול אני ישבתי וצחקתי, צחקתי. הבג"ץ הורה לשר, לבן גביר, שהוא שר הביטחון, ביטחון פנים זה נקרא, אז הוא הורה לו שאסור לו להגיד למפגינים כלום בהפגנות האלה. מה, בגלל שמפגינים לטובתכם? אתם מבינים? הוא ממונה על זה ואסור לו להגיד להם כלום. שלא יתערב בכלום! מה, מה, מה הם אומרים האנשים האלה? תגידו לי, זה יכול להיות מה שקורה פה מול המדעת מה אפשר? ובשיח חוצפה הם אומרים את זה כאילו, בצורה הכי פשוטה, אתה לא יכול לתרב, אסור לך לתרב. זה נגד החוק. איזה חוק? מותר להם לעשות מה שהם רוצים בהפגנות. מה הולך כאן? כן, רבותיי. אני רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל אני רוצה דוגמאות שאתם רואים איך זה נראה, שכל אלה... האסכולות הגבוהות של האנשים שנחשבים להאנשים המיוחדים במדינה והאנשים הנאורים בבקשה ידידי, צומה ואומה בין בני לבין חמי. תסתכל, תעשה השוואות ותראה מה באמת קורה. זה נורא והיום. ולכן רבותיי צריכים לדעת, אם האדם לא יטפל בעצמו בצורה אמיתית ויעקור הכל מן השורש, אז הוא לא יגיע לשום דבר, הוא לא יכול להתעלות. הוא לא יכול להתעלות, הוא יכול להתקע במקום שלו. אין, אם אתה לא תשנא את הרע ולא תקטוש את הרע ולא תאבד אותו ולא תשרוף את אותו יצר רע, את אותו חמץ, ידע לך זה חוזר ונאור, הוא מתעורר חזרה. הוא חוזר ומתעורר, ומתעורר יפה מאוד. מתעורר יפה מאוד. אתם לפעמים אנחנו יכולים להיפגש בדברים כאלה, של אנשים שלא ראינו אותם המון זמן, ואתה זוכר אותו כצדיק גדול? אתה רואה אותו חילוני גם הוא. אה? לא, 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 לא. זה לא אתה. אני. מה? מה קרה לך? מה קרה לך? קצת שחררנו את הרסן, קצת נתנו לאותו צפוני, לאותו יצר הרע, לאותו מחבל, להשתלט עלינו. רבותיי, אם נתת לו את המושכות, אל תצפה להנחות. הוא לא עושה הנחות. הוא לוקח את המושכות עד הסוף, הוא מיישר לעצמו את העוקף, הוא יושב טוב, הוא קושר את העוקף טוב, לגוף הסוס, שהגוף סוס זה אנחנו,
והוא רוכב עליך כמו שצריך. הוא לא יוותר. יצר הרע, רבותיי, הוא מאוד מחמיר. לא כמונו, הוא מחמיר. הוא לא ייתן לך לעשות כלום. הוא רוצה להרחיק אותך עד לקצה האחרון מהקדוש ברוך הוא, מהתורה, מהמצוות, ולהביא אותך למידות, המידות הכי מגונות שיכולות להיות. הוא לא מוותר על שום פרט מפרטי ההלכה. עד הסוף. וזה באמת אם האדם לא ידע ולא יכיר את האויב שעומד מולו, בבעיה. בבעיה. אדם צריך לדעת להכיר את האויב שעומד מולו. תדע לך, כי תצא למלחמה על אויביך, חז"ל אומרים, מה זה על אויביך? מה חשבנו שתצא למלחמה על חברים שלך? המילה על אויביך מיותרת, זה צריך להיות פסוק, כי תצא למלחמה. אומרים חז"ל, למה כתוב על אויביך? תדע לך שהוא אויב שלך, ולכן תדע שאם הוא נופל בידך, תהרוג אותו. שאם תרחם עליו, ברגע שאתה תיפול בידו, הוא יהרוג אותך. אז תדע לך, זה עסק שקול, לא שאתה הורג אותו, שהוא הורג אותך. עכשיו תחליט. אל תרחם. במלחמה לא מרחמים, הורגים. מלחמה לא באים לשחק, מלחמה באים להרוג. או שאתה נהרג או שאתה הורג. עכשיו תחליט מה אתה רוצה. אתה רוצה לחיות? בא להרוג לך שכם והורגו. אם אתה תחשוב כמו אלה, הוא יבחר, הוא לא אויב, הוא מסכן, בסך הכל שמע, לקחו לו את ה... הלו! פירושים בבית, מלחמה כמו במלחמה. הוא בא להרוג. אתה? הבא להרוג לך שכם והורגו. יצר הרע, רבותיי, לא בא לשחק איתך. לא בא לשחק איתך. אמרתי לך כבר הרבה פעמים מה שאומר, האדמו"ר מפשיסחא עליו השלום. הוא אומר, תדע לך, כל החיים אדם צריך לראות את היצר הרע עומד לידו עם גרזן שרוצה לערוף את ראשו. הוא אומר, ומי שלא מרגיש את זה, סימן שהיצר הרע כבר מזמן ערף את ראשו. זה אחד שהולך בלי ראש כבר מזמן. אין לו ראש. צריך כל הזמן לפחד. אשרי האדם מפחד תמיד מרשה ליבו ייפול ברעה. תדע לך, זה נפילה. אני צריך לדעת שיש מולי אויב אכזר, אויב שלא חט מפני כל. הוא כל דבר אצלו שמיש. הוא ישתמש בכל דרך וכל עניין כדי להפיל אותך. אפילו בתורה עצמה הוא ישתמש כדי להפיל אותך. יצר הרע בא עם פסוקים, ובא עם מאמרי חז"ל, ובא עם מה שאתה רוצה. הוא בא בדמות של תלמיד חכם חז"ל אומרים. כן, כן, הוא בא עם זה. מה, הוא יבוא יגיד לך, תבוא תעבוד על עבודה זרה? לא ישמע לו. אז מה אומר לו, מה דרכו של יצר הרע? היום אומר לו, עשה כך. מה אחר אומר לו, עשה כך? שאומר לו, לך ועבוד עבודה זרה. זה העניין. וזה בדיוק רבותיי העניין של השבתת השאור בפסח, כמו שאמרנו. וזה רמז לנו בשביל כל השנה כולה. החודש הזה לכם ראש חודשים. תדעו לכם, מי שמתחיל עם החודש הזה נכון, ולוקח את החודש הזה בתור מנוף, ויודע שכאן שאני משבית את השאור, וכאן שאני לוקח את אותו שא של מצרים, ואני הולך ושורף אותו, ואני שם אותו באש, ואני עוקר את זה מליבי, ואני אומר, משכו קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה. ואני הולך ועושה את זה ממש עם כל הגשמק, עם כל הלב, עם כל השמחה. אני רוצה את השם יתברך, ואני לא רוצה את העבודה זרה. ואני ממש משרש אחריה. לקרות לשם, אני מכנה אותה בשמות גנאי. אני את כל התצדקה, פעולות שבעולם אני אעשה. אף על פי שבידך אין כוח לנצח את היצר הרע. אבל כשאתה נתת את מנת, היגיעה שלך, מה רק שבכל, עכשיו תורי. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. למי הוא עוזר? למי שעוזר לעצמו. למי הוא עוזר? למי שפונה לקדוש ברוך הוא ומבקש עזרה. אחד שבאמת רוצה להתקדם. זה העבודה שלנו. אם אדם לא יכיר בזה ולא יבין שיצר רע זה אויב, והוא לא יחדיר את זה לליבו בכל הכוח, רבותיי, תדעו לכם, זה מלחמה עבודה מראש. זה מלחמה עבודה מראש, אף פעם שהוא ירגיש שהוא בסדר. ודרך אגב, מי שמרגיש שהוא בסדר זה הכי בעיה. אפילו שירגיש שהוא בסדר, והוא בסדר, ברוך השם, הוא לומד תורה. המרגיש בסדר הוא בעיה הגדולה ביותר. הוא הבעיה. אתה צריך לדעת שיצר הרע זה מלחמה. כי תצא למלחמה על אויביך. כשתצא, ממילא נתנו השם לאויביך בידיך. וזה רבותיי באמת, הימים הללו, ימי חודש ניסן, ימים של ניסים ונפלאות, שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל הקטנים, לגבור על מי? על המצרים הגדולים. איך כתוב שם? צללו כעופרת במים? יש כאלה חושבים מים אדירים, אז המים אדירים. לא, צללו כעופרת במים אדירים. מי צלל כעופרת במים? המצרים שהם האדירים, כך כותב רש"י. אז המצרים הם אדירים, לא סתם אנשים, חזקים, עוצמתיים, עשירים, עם מרכבות, עם חיילים, ועם ישראל מים. עכשיו יצאו מבית העבדים, כולם עפסים, מה יש להם? יפרקו להם את הראש, בפרט שהם עבדים, הוא רואה את האדון שלו, הוא רועד. מי ניצח את מי? תגידו לי. הקדוש ברוך הוא הראה לנו ביציאת מצרים, רבותיי, שאין בעיה, גם אם יצר הרע גדול וחזק, מצרים זה שיא השיאים של סמל הרע, שיא השיאים של סמל הטומאה, שיא השיאים של סמל היצר הרע. הקדוש ברוך הוא אומר לך, ראית?
כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. שם ילחם לכם ואתם דח הראשון. אני אלחם, אני אעשה את המלחמה שלך. וממצרה. איך? שאתה קפצת לים. תראה לי שאתה רוצה. משה עומד וצועק, ריבונו של העולם! מצרים מאחורה, ים מקדימה, בצדדים מטבח, חיות רעות, מה עושים? עם ישראל צועקים עליי, רוצים לנרוש ונשוב במצרים. מה השם עונה לו? מה תצעק אליי? אומר רשי, מה זה מה תצעק אליי? משה, אין זו עת להאריך בתפילה. מה אתה עכשיו מאריך בתפילה? אז מה כן? דבר על ישראל וישראל. תראו לי שאתם רוצים. תן את הכוח שאתה הגיע שלך. אחרי שאתה עושה את שלך, עכשיו תורי. קפצו למים, נחשון מלמידה, הגיע למים עד פה. הצילני, אלוהים, כי מה מים עד נפש? נפתח הים. בדרך אגב, במדרש יש שיטה שאומרת שהים לא נפתח לגמרי. הים לא נפתח. הרי הים נפתח ל-12 שבילים, נכון? לא אחד. כל שבט היה לו שביל משלו. והים נפתח בצורה טיוטר, ככה. פרסה, חוזרים חזרה. זה היה קריאת ים סוף. איך הים נפתח, אומר המדרש? לא נפתח מיד. כל צעד שהאדם היה עושה, הים נפתח עוד טיפה. עוד טיפה. לא מכה את הכל פתוח. לא, לא, לא. עם הצעדים שלך. זאת אומרת, כמה שאתה תיתן צעדים לכבוד התורה, לכבוד השם, לכבוד... יפתח לך עוד. נשאר תקוע, מה שאתה מולך עדיין סגור. אומרת, כמה מידת ההגיעה שלי תהיה להשביט את הרע וללכת לכבוד השם, לכבוד התורה? יפתח לך. עוד צעד, עוד פתיחה, עוד צעד, עוד פתיחה, עוד צעד, עוד פתיחה, עד שחביב אתה יוצא מן המצר לרווחה. מן המצר קראתי, ענה לי במרחב יא, יצאת החוצה. איפה מצרים? ארץ ישראל, ישראל מצרים מת על שפת הים, לא נשאר מהם שום דבר. לא נשאר בהם עד אחד, הכל הלך. זה ניצחון של האדם על היצר הרע, רק על ידי סייעתא דשמיא. ואיך סייעתא דשמיא בא? לא בחינם. השקעת עבודה ולשנוא את הרע. רבותיי, זה שני כללים אדירים, שאם אדם לא ידע אותם, לא יגיע לשום דבר. שנאת הרע, פירושו דבר, אני שונא את זה, אני שונא את מזה. אני עוד פעם, כשאני מדבר על זה, אני תמיד אוהב לספר את הסיפור הזה, אני אספר לכם את זה עוד פעם. אחד מהתלמידים שלי שהיה מגיע אליי לשיעורים, קראו לאליהו. הוא היה פחח רכב. פחח רכב רציני מאוד. והוא מספר לי, כשדיברתי את השיעור הזה, הוא בא וסיפר לי את זה אחר כך, כשדיברתי את השיעור הזה על סינור רע. הוא אמר לי, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר לי, אני הגיע אליי בן אדם, קרים את האשכנזים המיליונרים האלה בגיל 200, שנוסעים על מכוניות כאלה, מכוניות מרצדס של לפני 300 שנה, אבל הן יפות ושמורות, אוהבים את הקטע הזה של האספנות. אוטו עם 3 מספרים, 4 מספרים, משהו פעלה, מישהו מסתכל, עושים להם מנוע חדש, גיר חדש, האוטו חדש, הוא רוצה אוטו אספנות. ובשבילה הם להיט, למה? הוא זקן, מי יסתכל עליו? לפחות שיסתכלו על האוטו, אולי בדרך גם יסתכלו עליו. אני יודע, אולי יזרקו לו איזה מבד. הוא איזה סבא חמוד, דובה לסבא ג'יפטו. יפה? אומר, הגיע על אחד כזה, אומר לי, תשמע אליהו, אני רוצה תצווה לי את האוטו הזה בצבע כסף עם נצנצים. הוא אומר, זה נשים לך שזה עזב למעלה גם. עשה לי כסף. כסף, דבר אליי, כמה אתה רוצה? דבר איתכם אז, לפני אולי 10-12 שנה, 40,000. בגלל בנו מחיר כמעט של אוטו. אני לוקח 45. ואתה מעביר אותי עם כסף? העיקר שיצא יפה. זה תשאיר בשבילי. בשביל כזה סכום. אני אעשה לך אוטו. שלא יאמינו שזה אוטו בכלל. זה ייראה כאילו מלאך ירד מהשמיים. בקיצור, רבותיי, צבע לו את האוטו, אין דברים כאלה. הוא אומר, תשמע, אוטו עצמי חברה לו את זה ככה. מה זה ליקקתי לו, אין דברים כאלה, אין, אין. פח אחות, הכל חדש. קיצור, זה מגיע, כמעט התעלף. וואו! יו, אני לא מאמין, יו! בואי נהיה, יו, זיחקת אותה. שימו לב מה קרה בן רגע. אליהו אמר לו, תשמע, אחי, שילמת לי כסף מול בן אדם, שפתחת, אמרת, במקום 45, לא הייתי תמה. שמתי לך פה לא סתם צבע, הצבע הכי טוב בעולם, צבע גרמני. מה? מה, מה? צבע גרמני. גרמני. אני לא רוצה את האוטו. יו, אתה מבוגר? אמר לו, תשמע, אני באתי מהשואה, אתה אומר לי גרמני? אתה לוקח ברנר, שורף את כל הצבע, עושה צבע חדש. אומרת, תגיד, השתגעת? תראה איזה עבודה יש כל השקעה פה, אתם שאתה לא נורמלי. מה, אני שואל לך עוד 50,000. תוריד לי את הצבע הזה, אני לא רוצה לשמוע גרמנים. אתם לא מאמינים. אומר הרב, לקחתי, אוכלתי את כל הצבע, כאב לי הלב. הבאתי צבע איטלקי, אינדיאני, לא יודע מה. צבעתי לו, אז הוא היה מבסוט.
תראה כמה שנאת הרע הייתה לו לשונא גרמנים. תגידי מה זה, בתוך הצבא יש גרמני, הוא עושה לך, מה זה משנה מאיפה הוא בא? לא, אל ת... בואי נה, אני לא רוצה, כאשר ראיתם את מצרים, היום לא תוסיפו לראות את המטרות, אני לא רוצה לראות בפרס... בעיניים שלי מילה מצרים. אני לא רוצה לזכור את הרע שהיה שם, את העבירות האלה, את הירידה שירדנו למתת שער אדומה. אני שונא את זה! אח שלי, כאן אתה על הסוס. כאן אתה ניצחת. אני כל כך אהבתי את הסיפור הזה שהוא סיפר לי, זה היה בשבילי, אני מספר את זה כמעט בכל מקום שאני מדבר על הדבר הזה, אני נותן את הדוגמה הזאת. אני חושב שיש דוגמה מוחשית יותר מזה. זה מטורף. כי זה משהו שהוא כאילו, אתה יוצא בגרמנית, אתה מפגר. שום דבר, אדוני. אני לא רוצה לשמוע את השם הזה. אני לא קונה מוצרים שלהם בחיים, אומר, שיהיה מוצר הכי טוב, מקרר הכי טוב גרמני, לא קונה. אוטו גרמני, לא קונה. מה שאתה לא קונה, לא קונה. אין אצלי כאלה מכוניות. אני מביא מכוניות, מה שאתה רוצה. גרמניה לא נכנס אצלי. זה מטורף. זה צריך להדליק אצלנו נורה אדומה גדולה. כי תכלס, מי שעשה לנו את הצרות זה לא הגרמנים. זה אנחנו עשינו לעצמנו בגלל העבירות שלנו. אנחנו צריכים לסנות, רבותיי, את מי? את אלה שמחתיים אותנו. את המחתיים, את הגויים האלה שמביאים אופנות לעולם, ומביאים לעולם את האינטרנט, ומביאים את העולם את כל הרעל הזה שמתאמה מנפש ועד בשר, מסורף לאדם את המוח. אי אפשר לתאר, רבותיי, אף אחד לא הצליח בכל הדורות להרוס את העולם כמו מה שהולך היום. שימו לב, עד כדי כך. שם ישראל, שם דורי יציאת מצרים, נכון? שם ישראל יצאו ממצרים. מה הייתי צריך בתוך הלב שלי לעשות? לסנות את המצרים או לא? לסנות אותם ממש שמם, תראו מה עשו לנו. מה התורה ואומרת? לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. מה? מה אומר רשי? אתה חייב להם הכרת הטוב, נדעו לכם מחסן על שד הדחק, כדי לך איפה לישון? אכלת אצלהם? שתית? שמע, אתה בבעיה. מה הכרת הטוב? דרמה, עשו לנו, התחילו שאתה תינוקות בתוך... שאדוני, הכרת הטוב. שימו לב, רבותיי. אנשים שלא הרגו אותנו, לא עשו לנו כלום. מה התורה מצווה? אומרת התורה למשה רבנו, אתה צריך להגיד לבני ישראל, תשמע מה תגיד להם. אומר להם על מי? על מי? מדיין. מה אומר להם? צרור את המדיינים והקיתם אותם. צרור מלשון צרה. אתה הופך אותם לשונאים. למה? למה והקיתם אותם? על מה? כי צוררים הם לכם, הם שונאים אתכם. על דבר פעור ועל דבר כוסבי בת ניסים מדיין אחותם ומוכה ביום המגפה. מה זה? אומרים חזן, מכאן למדו, אך גדול למחתיו יותר מן ההרוגו. המצרי הרג אותך, תורה לא מצווה להרוג אותו, אדרבה, אומרת לך לא תתעב מצרי. אבל אותם מדיינים שהכתיעו אתכם, אומרת התורה, אתה חייב להרוג אותם, והקיתם אותם. כי גדול למחתיו יותר מן ההרוגו. כן. רבותיי, אם אנחנו צריכים לסנוע משהו, זה לסנוע את הרע. לסנוע את בעלי הרוע, את אלה שמחתיים את הרבים, את אלה שמחתיים את הרבים ומורידים אותם עד שאול תחתית. צריכים לסנוע את הרע, לדעת רבותיי, כל מה שגרם לעם ישראל צרות בכל הדורות, זה לא הגרמנים וזה לא נבוכדנצר, אלה הם רק שליחים של השם לנשוך אותנו. שם כתוב אשור שבט אפי. אומר שכו, אשור זה הגויים, מלך אשור זה היה הרשע הזה שאנחנו קוראים עליו בליל הסדר. ויבוא המלאך השם ויחם מחנה אשור 180,000 גייסות. מי זה היה? סנחריב! השם יכה בהם. אז אשור זה שבט אפי, אשור זה מקל של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל עושים משהו לא טוב, השם שולח חס ושלום את הגויים עליהם, הם גורמים להם לחזור בתשובה. פעם שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, תגיד רבי שמעון, למה ברא השם את הגויים בעולם? שמה צריך אותם? אמר להם, אני שולח עם משל, מה הדבר דומה? היה מלך אחד. שנים רבות לא היה לו ילדים. אז כן, חכה כבר שיהיה לו ילד, ילדה, מישהו. בגיל 60 נודע לו בת. אתם יודעים מה זה? נשוי 40 שנה, בגיל 60 יש לו בת ראשונה. הילדה הזאת גדלה, והיא כל הזמן שומעת בארמון המלך, שכולם אומרים, אדוני המלך, אדוני המלך, אדוני המלך. אבא, מה מחכה? שילד שלו מתחיל לדבר, אבא מתעלף. יו, אמר, אמר, בא! אמר, אבא, אבא מתעלף. אבל הילדה הזאת לא אמרה, אבא, אמרה אדוני המלך, אדוני המלך, אדוני המלך. מה זה אדוני המלך? תגיד לי אבא, אדוני המלך. עומד לשמוע אבא, לא שומע, אין לי מי לדבר. גדלה גיל 8, 9, 10, אדוני המלך, אדוני, כמה אומר לה? לא שומע. אין בעיה, אני אטפל בך. היה לו למטה למלך, גינת ביתן המלך, כמו של המן ואחשוורוש, היה שם פרחים.
כל מיני ורדים, כל מיני שושנים, כל מיני פרח גן עדן, פתח בציפור גן עדן, ציפור גיהנום, היה שם הכל, מה שאתם רוצים. הכל בפנים. ומה עשה המלך? הלך שם שם שני רוטוויילרים, שני דוברמנים, שם שם אמסטפים, וקשר אותם, אתם יודעים, במרחק עם שרשרת, שהם לא יגיעו ממש עד לשושנים. לא רצה שיזיקו לבת שלו. רצה להביל אותה. אמר לה ביתי, את אוהבת את אבא? כן, אדוני המלך. נעל אבוק. לכי, לכי. תביא לי אבא מלמטה, איזה ציפור גן עדן אחד ושתי שושנים, אני רוצה להראה. שמחה רבה, אדוני המלך. אבוק, חכי, חכי. ירדה למטה, באה לכתוף, פתאום אלה, אבא, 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 אבא. המלך, השתבח שמו, השתבח שמו. אבא, השתבח שמו. עוד פעם, אבא, אבא. כל פעם, תגידי עוד פעם. עוד פעם, אבא. עכשיו למדת להגיד אבא. אומר הזוהר, אומר רבי שמעון ברוך הוא, ככה עם ישראל. תרחקים מהקדוש ברוך הוא. שוכחים אותו. אם שכחנו שם אלוקינו ונפרוס כפינו לאל זר. שוכחים את השם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אחד, רוטוויילר, המניג'אד אחד בפרס, סיבו. יש שם איזה עיראקי אחד עם פיג'אמה, יושב בעיראק, סדאם חוסיין, אומר לו, סאדי! סאדי! סיבו! פתאום, עם ישראל, אבא! תהילים! מה נשמע? לא שמעתי מכם הרבה זמן. ברוכים הבאים. אחרי שהקדוש ברוך הוא רואה שעם ישראל חוזרים, שובר את השיניים שלהם, שיבר מלטעות תנינים, מרסק אותם וזורק אותם הביתה. זה הסיבה. אז זה צריכים לדעת, רבותיי. ברגע שהאדם באמת פונה לקדוש ברוך הוא, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר קרוב באמת. ידע לך, אין יהודי שלא יכול להתקרב לשם. מי שיגיד לך שיש דבר כזה, שקרן. אין מציאות בעולם, ויהיה זה הרשע הגדול ביותר. אין מציאות שמישהו שלא יכול להתחזק. ידעו לכם רבותיי, יש בשמיים סייעתא דשמיא אינסופית. אי אפשר לתאר לאן אדם יכול לעלות, מלמטה, מהמקום הכי נמוך ועד למעלה למעלה. חס ושלום את ההפך, אפשר ליפול מלמעלה למעלה ועד למטה למטה. מה העבודה? העבודה הזאת לכם רבותיי. העבודה הזאת לכם. העבודה הגדולה רבותיי היא לשנוא את הרע. ואז השם שמח בך, אתה שונא את מה שאני שונא? אני אוהב את מה שהשם אוהב. זה קירוב צורה, זה נקרא דבקות. אני אוהב את מה שהשם אוהב, אני עושה את מה שהם שונה, אז יש לי דבקות בקדוש ברוך הוא, אני נהיה דומה לו. זה על דבקותו שלי. ככה האדם עולה ומתעלה. לכן רבותיי, תדעו לכם, מי שקרוב לקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש, אתה רוצה להיות קרוב לשם? איך תדע אם אתה קרוב לשם או לא? אומר הזוהר, יש בדיקה אחת. מה הבדיקה? מאן דקריב לאורייתא, קריב לקודש בריך הוא. מאן דרחיק מאורייתא, רחיק מאורייתא. מי שקרוב לתורה, קרוב לשם. אתה קרוב לתורה? מה זה קרוב לתורה? לא מתקרב לספר תורה, אבל קרוב אליו. קרוב, אתה בא לשיעורי תורה, אתה פותח את האוזן שלך לשמוע דברי חכמים, לשמוע מה אומרים לנו הראשונים והאחרונים, גדולי עולם, מהפה שלהם יוצא גחלים, וזהיר בגחלתם שלא תיקווה. כמה, כל מילה שלהם, אי אפשר לתאר כמה כוח יש בדיבור שלהם. וכל מילה שלהם זה שקול בפלס, כל זה מדויק עד להפליא. כל אחד צריך לדעת, אתה תלמד תורה, יהיה לך סייעתא דשמיא. אין בעולם משהו שמחלה את היצר רק עם התורה. אין, לא לחפש. אין, רבותיי, זה. תראו, כל תכלית יציאת מצרים היא רק אחת. בוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוהים על הר הזה, כי אי אפשר לצאת ממצרים בלי לעבוד את השם. מי שיצא ממצרים, אפילו שיצא ממצרים, אם אין לו תורה, הוא יחזור להיות במצרים עוד פעם, הוא חוזר אחורה. ניתן הראש ונשוב במצרים. זה האופציה הראשונה. מי שהתחיל והגיע עד עד הר סיני וקיבל מלכות השם וקיבל תורה, זהו, נתתי יצר רע באדם, נתתי לו תורת בנין. הלו, זה פה הקט, פה אחת חיתוך, נגמר. מלנו את עורנתו והוצאנו בלעו מתוך פיו. בעולם יעזרנו לדבר כבוד שמו, שנזכה באמת להתחזק בתורה ויראת שמיים, עבודת השם, אמן כן יהי רצון, חזקו באמת.